תודה רבה לכם. אתם מאוד נחמדים. ערב טוב לכם, הקהל היושב כאן באולם תיאטון ירושלים, וערב טוב לכם הצופים באשר אתם. וכן זהו זה, אחרי אבא ניבי, אחרי הללויה, שוב אנחנו יוצאים לדרך אשר בסופה, כך אנחנו מקווים, על סמך ניסיון העבר, יזכה שיר שלנו במקום הראשון בתחרות הזמר אירוויזיון, שהשנה הזאת תתקיים בעוד 3 שבועות בלבד בבריטניה. השיר שייצג אותנו בתחרות ייבחר הערב מבין 13 שירים שיוצגו כאן, ואל 12 הללו הגיע צוות שופטים לאחר שבחן ובדק כ-350 הצעות שהוגשו לתחרות המוקדמת. השירים הוגשו בשני מסלולים. מסלול אחד היה משהו כמו מוצר מוגמר. מלחין, משורר וזמר חברו יחד ואמרו לנו זהו זה, זה מה שאנחנו מציעים. המסלול השני היה פתוח מטבעו גם למי שאינם מקצועיים בתחום יצירת השירה, ושם הוגשו שירים בצורת מילים, מנגינה, ולנו ניתנה הרשות לעבד את זה ולמצוא את המבצעים, הזמרים, כטוב בעינינו. אנחנו הערב הזה, התריסה שירים שיוצגו כאן הם משני המסלולים גם יחד. בצוות השופטים אשר מיינו את שלל ההצעות היו דובי זלצר, אורי אלוני, ניר חכלילי, אבי קורן, צדוק צרפתי, אלברט פיאמנטה ודודו אלהרר, והם כולם, אפשר לומר, מיושבי כותל המזרח של הזמר הקל והבידור בישראל. אבל הם את שלהם כבר עשו, והפקידו בידינו את תריסר המובחרים. עכשיו יושבים ברחבי הארץ 7 צוותי שיפוט, והם צריכים לשמוע את התריסר ולהחליט מי מהם ייצג את ישראל בתחרות האירוויזיון. הצוותים, צוותי השיפוט, יושבים בקריית שמונה, בקיבוץ אשדות יעקב איחוד, בחיפה, בתל אביב, בראשון לציון, באשקלון וכמובן בירושלים. אנחנו עכשיו יכולים לראות דוגמה, נקרא לזה, של צוות שיפוט, זה שבתל אביב בראשותו של רפי גינת. זה באמת העיקרון בכל צוותי השיפוט, שדר שלנו, הוא היושב ראש, ובצוות ישנם 11 שופטים, חציים גברים וחציים נשים. זה מסתדר, מפני שיש חצי קטן וחצי גדול. וגם לפי אותו עיקרון, חציים מתחת לגיל 21 וחציים מעל גיל 21, שיהיה גיוון בגילים, במינים, בדעות ובחוות הדעת, והכל לא המצאה שלנו, אלא כך נדרש על פי תקנון האירוויזיון. והצוות הזה שבתל אביב, אותו גם נראה כאשר נשמע את התוצאות. שאר 6 הצוותים, זה שאלה יושבים באולפן שלנו בתל אביב. שאר 6 הצוותים יושבים במקומות שאין בהם מצלמות, אבל נשמע אותם באמצעות הטלפון, אם הכל יעבוד כהלכה. את התוצאות שנקבל מהם נרשום על גבי לוח התוצאות הזה, אשר הכינה מחלקת הפיתוח של הטלוויזיה. נקווה שהכל יעבוד כהלכה והתוצאות יהיו טובות. אני עוד הערה אחת קטנה בטרם נעבור לצלילים. השירים שמוצגים הערב בתחרות הזו בישראל ובכל מקום אחר המשתתף בתחרות בעולם הם שירי אירוויזיון, זאת אומרת שירים שנכתבו במיוחד לתחרות הזו ולא פסטיבל הזמר הישראלי למשל, כלומר הטעם הוא בינלאומי, לאו דווקא ישראלי. אמרתי לדבר, רשות הדיבור לצלילים, הנה שיר מספר 1, מוסיקה נשארת. קצת מן השיר, מוסיקה עוברת, מוסיקה גוברת, מרעידה המיתר. מוסיקה סוערת, מוסיקה נשארת, והזמר איתה. כתבה שמרית אור, הלחין ועיבד הנרי ברטר. ישירו ירדנה ארזי ולהקת הבנות. שיר מספר 1. Oh, you know.
מוסיקה נשארת. זה היה שיר מספר אחת, מוסיקה נשארת. שמרית אור כתבה גם את מילותיו של שיר מספר שתיים, אל האור. הלחין ועיבד קובי אושרת. אל האור, אל האור, אם נוסיפה לעוף אליו, אם נאגור די כוח, כי אז לא עפנו לשווא. יערית, ביתה של שמרית, מלווה בחליל, אל האור, שיר מספר שתיים, שר יזהר כהן. שיר מספר שתיים זה היה אל האור. ועכשיו, רומנטיקה. רומנטיקה, ימים של שושנים. רומנטיקה של כל המיית יונים. רומנטיקה, שלכת של כתום ושל צהוב. בואי לאהוב. ובכן, רומנטיקה, וזה שמו של שיר מספר שלוש. המילים והלחן להקת הכל עובר חביבי, העיבוד מעשה ידיו של אורי קריב. ביצוע צביקה פיק והזמרים עירית בולקה, צבי בומס, מלי ברונשטיין ואהרון סייקס. שיר מספר 3, רומנטיקה. Oh,
רומנטיקה, הלילה ניזכר. רומנטיקה במשהו אחר. לרגע קט ירח מצטחק מעל החור. בואי לאהוב. רומנטיקה, עוד חלום קטן. רומנטיקה לילית. רומנטיקה בפנסי העיר. ואם יפול כוכב הלילה נבקש אותו. שהוא אחר ירח שד לאט לאט שמיים של פתיחה את כל כך יפה. רומנטיקה עוד חלום קטן. רומנטיקה לילית. רומנטיקה בפן מספר 3, רומנטיקה. והיא מעבירה אותנו באופן טבעי לגמרי אל רומאו ויוליה, שיר מספר 4. כתב והלחין גידי קורן, עיבד אלדד שרים. אני יודעת, אומר השיר, אני יודעת שאנחנו לא רומאו ויוליה. אותם אהב כל העולם כולו. רומאו ויוליה, אני, אתה, נשארנו אלמונים. שיר מספר 4, רומאו ויוליה, מפי האחים והאחיות. Hola.
רומאו ויוליה, שיר מספר 4. הר גבוה יש בקצה עולם, ושבילו נסתר ונעלם. אם נמצא רק פעם את השביל, הוא אל ראש ההר אותנו יוביל. הימלאיה זה מקומו של ההר, ולה הימלאיה הוא שיר מספר 5 הערב הזה. המילים מאת שמרית אור, הלחין ועיבד, קובי אושרת. להימלאיה לוקחים אותנו ססי קשת ולהקת הפסגה. קרוליין לנגפורד, רוחלה ארגמן שיין, אורלי קפח, דורון ויטנברג ודרור משולם. שיר מספר 5. שיר מספר 5, להימלאיה. אני מקווה אגב שלא אכפת לכם שכשאני מדבר אתכם אני לא עושה ככה, כי הגב תפוס לי קצת. תבואו פעם אחרת. ביצועו של שיר מספר 6, חברות וחברים, בומרנג, הופקד בפי להקת קסם. חבריה עירית ענבי, ורדה גורן, ירון חדד וברק גליל. ענת שאותו קשרים היא שכתבה, אלדד שרים הוא שהלחין והאיבד. כי בעולם של בומרנג חוזרים כולם כמו בומרנג, כאילו רוח בם דוחפת, רק יד פתאום עוברת, בחזרה אוספת. שיר מספר 6, גבירותיי ורבותיי, בומרנג.
תכריא אותי לטוב, אני מרחק יהיה קרוב, לחזור בקיץ או בסתיו, לא אל תבקי עכשיו. איני בוכה, אני אפילו בטוחה, שוב אליי אך לא אכחד, קיים פה משחק ויש כלל פה משחק, כל דבר שנשלח ועוזב חוזר ומביא כאב. בומרנג, שיר מספר 6. הגענו לאמצע הדרך, לפנינו עוד 6 שירים המתחרים על אהבתכם. הנה הורה, שיר מספר 7. ההורה קולה עוד עולה, קולה לא נדם, וגם ההורה שירה ממלא ליבי לעולם. יורם תהרלב הוא המשורר, ננסי ברנדס הוא המעבד של הורה, שיר מספר 7. להקה מלווה את מי שהלחין וגם שר, אבי טולדנו. עוד מזיב השדה שעזבנו
הורה. הורה, שיר מספר 7. כן ולאו. הורה היה שיר מספר 7 לטובת אלה שלא שמעו אותי. כן ולאו, עיניה הן כן ולאו. אומרות לי עכשיו כן ולאו, בכל ערב, לאו וכן ולאו, על כל גווניו, על כל צליליו. זהו שיר מספר 8, גבירותיי ורבותיי, כן ולאו. נורית הירש כתבה ואיבדה לחן למילותיו של אהוד מנור. ואת כן ולאו, שיר מספר 8, יעלו ויבואו וישירו בנות להקת סקסטה. שיר מספר 8, כן ולאו. ולשיר מספר 9, מנגינה לעולם. פרי עטם של מגן דהרי, מילים, ויואב שמר, לחן. העיבוד מאת עוזי אסנר. אם אתה עצוב, ליבך דואב ללא מנוח, הוא מחפש מילים יפות, מילים חולפות. ללא מילים, רק בצלילים, לב מבקש לומר דברים. מנגינה לעולם, שיר מספר 9, בפי יואב שמר ולהקת חלום, מגן דהרי, יובל נדב, יעל מינסטר ודולי מזרחי. ללא מנוח
ובכן, מנגינה לעולם, שיר מספר 9. זה בדיוק הזמן לעבור לשיר מספר... יש תקלה קלה כאן ברמקולים, אבל עכשיו הכל בסדר. מנגינה לעולם, שיר מספר 9, אותו שמענו וראינו. וזה בדיוק כאמור הזמן לעבור לשיר מספר 10, ששמו באמת זה הרגע. זה הרגע לא חיכיתי, זה הטעם שחיפשתי כל ימיי, כל ימיי. זה האומץ שרציתי, זה היופי שביקשתי, כל חיי, כל חיי. את שיר מספר 10, זה הרגע, כתב דוד וייזר, הלחין ואיבד אילן וירצברג, ישיר יגאל בשן, בליווי אנדלה ניר, בני נדלר וורד הרי. בבקשה. זה הרגע, לא חיכיתי, זה הטעם שחיפשתי כל ימי, כל ימי. זה הרגע שרציתי, זה האושר שביקשתי כל חיי, כל חיי. אל הדרך שהייתה בשבילי הסוד שבה לא עברנו מעולם. זה הרגע, לא חיכיתי, זה הטעם שחיפשתי כל ימיי, כל ימיי. זה האומץ שרציתי, זה היופי שביקשתי כל חיי, כל חיי. אל הדרך שהייתה בשבילי הסוד שבה לא עברנו מעולם.
שיר מספר 10 שמענו זה הרגע, זה הרגע. את שיר מספר 11 קוראים לה אהבה. יביא אלינו חיים צדוק בליווי נגן הסקסופון פטר ורטהיימר. המילים מאת מיקי בר גיורא לוין, הלחן אלדד שרים. היא תקווה, היא שלווה, היא תגיע הלילה, תחזור בלילות הבאים עם הרוח, תעזור לנחם, להרגיע את לילותיי. אני קורא וקורא וקורא לה, קוראים לה אהבה. שיר מספר 11. השמיים לוקחים את האור, הרקיע כוספון, חשיכה על הכל, אך בינות לעננים הקודרים היא תופיע בלילותיי, ומלידי לפתע תפציע מתי. היא תקווה, היא שלווה, היא תגיע בלילה, תחזור בלילות הבאים עם הרוח, תעזור לנחם, להרגיע את לילותיי. אני קורא וקורא וקורא לה, קוראים לה אהבה. מהרהר, ממרר, עד מתי אחכה לך שתבוא ונוהב רחול אחר. השמיים לוקחים את האור, הרקיע כוספון, חשיכה על הכל, אך בינות לעננים הקודרים היא תופיע בלילותיי, ומליבי לפתע תפציע Corina ama קוראים לה אהבה. זה היה שיר מספר 11, ולרגע נבהלתי, חשבתי שרפי גינת בא לנגן בסקסופון. זה לא קרה, הוא יושב איתנו בתל אביב וסופר את הקולות עם כל החבר'ה. אנחנו, נותר לנו עוד שיר אחד לסיום התריסר המתחרים על ליבכם הערב הזה. אני רק רוצה להזכיר בהזדמנות זו שמות אחדים שראוי להזכיר אותם אולי במעמד הזה. אילנית, להקת כברת, שלמה ארצי, שוקולד מנטה מסטיק, יזהר כהן ואלפה בטה, להקת חלב ודבש, הכל עובר חביבי. המחנה המשותף הוא כל אלה זכו בתחרויות כאלה וייצגו אותנו באירוויזיון. היו כאלה שגם הביאו פרסים יפים מאוד. אז הערב הזה אנחנו משתדלים לשלוח עוד אחד, מנצח. שיר מספר 12 לפנינו, מלודי שמו. מילותיו מאת לאה לופנפלד,
הלחין ועיבד רוני וייס. מלודי, רק אלייך מלודי, אני פגש אצלי אולי, כל הגברים באים אלייך מלודי, רק אלייך מלודי, אני פגש אצלי אולי ותהיי שלי. זה קצת מן המילים, שיר מספר 12, מלודי, מפי להקת איזוליר בנד, ריקי מנור, שרית ברוך, עמי פרנקל, מוטי דיכנה ורוני וייס. מספר אלה מחיאות כפיים בשביל כל תריסר השירים. תודה לכם בשם כולם. מלודי היה שיר מספר 12, הוא חותם את רשימת השירים המתחרים. כולם רוצים לנסוע ולייצג את ישראל באירוויזיון הבא שיתקיים בבריטניה, אבל מה לעשות, רק אחד יכול לעשות את זה, ועל כן צוותי השופטים מתבקשים עכשיו לשבת בזריזות, לרכז את התוצאות, לשקלל אותן ולהעביר אותן אלינו עוד מעט. בינתיים, כמובן, אני רוצה להזכיר לכולנו את השירים ששמענו הערב, מפני שבכל זאת תריסר שירים, הזמן עובר, שמה שכחנו, חלילה. שיר מספר אחת היה מוסיקה נשארת מפי ירדנה ארזי. שיר מספר שתיים, אל האור, שער יזהר כהן. צביקה פיק והזמרים עירית בולקה, צבי בומס, מלי ברונשטיין ואהרון סייקס שרו את רומנטיקה, שיר מספר שלוש. והאחים והאחיות הביאו לנו את רומאו ויוליה, שיר מספר ארבע. להימלאיה, שיר מספר 5, הגענו עם ססי קשת ולהקת הפסגה. ואחריו שמענו את בומרנג, שיר מספר 6, מפי להקת קסם. שיר מספר 7 היה הורה עם אבי טולדנו, ומספר 8, המספר הזה, ניתן לשיר כן ולאו, ששרו בנות להקת סקסטה.
מנגינה לעולם, שר יואב שמר, מספר 9, מספר 10, יגאל בשן, בשיר זה הרגע. קוראים לאהבה, היה שיר מספר 11, ששר חיים צדוק, והשיר האחרון מפי להקת איזולירבנד, שיר מספר 12, מלודי. אלה הם התריסר, עכשיו השופטים שופטים. אנחנו רוצים לספר לכם שאלה שנבחרו לשמש כשופטים אינם בכוונה, אינם אנשי מקצוע בתחום המוסיקה, אין להם קשר מקצועי לעולם הבידור, אלא סתם חובבי זמר בכלל וזמר אירוויזיוני, הרי לכם מושג חדש, בפרט. והם עכשיו יושבים וחושבים כאשר בראש כל אחד מהם יושב ראש מטעמנו ומסייע לידו בספירת הקולות נציג של הרשות המקומית. את התוצאות ימסרו לנו ראשי הצוותים הללו בשיטת הניקוד של האירוויזיון. כדאי להזכיר לכם, השיר שבכל צוות יזכה במקסימום מרב הקולות יקבל 12 נקודות, מה שנקרא ביידיש 12 פוינט. הזכורים לטוב. השיר שיגיע למקום השני יקבל 10 נקודות, והשיר שיגיע למקום השלישי יקבל 8 נקודות. אני חייב להתוודות לפני הצופים באולם, שלא תמיד הקהל באולם שומע אותי, יש כאן קצת בעיות ברמקול, אבל המיליונים הלא שומעים אותי, ואתם, אם תהיו שקטים, נמשיך להיות בראש אחד. 12 נקודות דוספוין לשיר הראשון, 10 לשני, 8 לשלישי, 7 וכולי, זאת הידרדרות כלפי מטה, עד שברוחב לב מעניקים השופטים 0 נקודות לשני השירים האחרונים, שמספריהם בדירוג הסופי של השופטים 11 ו-12. זהו. עכשיו, בעוד צוותי השופטים עסוקים במלאכתם, הנה כבר התיישב אל הפסנתר, הפסנתרן יצחק שטיינר. יש סיבוך קל, מפני שיצחק שטיינר הוא מנצח יותר משהוא פסנתרן. הוא היה שנה שלמה מנצח קבוע באופרה הישראלית, והוא גם מנצח על מרבית התזמורות בארץ, למעשה כבר בשבוע הבא לתזמורת הפילהרמונית הישראלית. אבל כפסנתרן, ייחודו בכך שהוא אוהב לאלתר, לעשות אימפרוביזציות. הוא נוטל נעימות ידועות, ישראליות, כלליות, ומלביש אותן בלבוש קלאסי. זה הספציאליטה שלו. ומסייעים לו במלאכתו טדי קלינג, שהוא נגן קונטרבאס, והוא מן הידועים בנגני הג'אז בארץ, וגם מנגן בתזמורת הפילהרמונית הישראלית. ומאחורי התופים, הנה בני קדישזון, שם ידוע לכל חובבי הג'אז בארץ. תחילה צועדים השלושה בדרכו של יוהן סבסטיאן באך. הקשיבו היטב ותזהו כמה צלילים הקשורים קשר אמיץ לאירוע הזה הערב. בבקשה. Thank you.
פלייבך, אפשר לקרוא לזה, עם יצחק שטיינר, טדי קלינג ובני קדישזון, והקטע הבא שלהם מוקדש בחיבה רבה לוולפגנג אמדאוס מוצרט. עוד כמה נעימות ידועות התלבשו הפעם בבגדיו של וולפגנג. בבקשה.
תודה רבה לשלישייה, שמימי איתנו בוודאי קיבלה 12 נקודות בלי בעיה, יצחק שטיינר, טדי קלינג ובני קדישזון. ועכשיו, גבירותיי ורבותיי, הגיע הזמן, מה שנקרא בחידונים אחרים, שלף השאלה הזהה, לעבור מצוות שופטים אחד למשנהו, ולהתעניין אצלם כמה נקודות הם העניקו לכל השירים. עכשיו, כיוון שהדברים כרוכים בכל מיני חישובים, וצריך לשקלל וצריך לוודא שהכל מתנהל, כמו שנאמר, ביושר, בצדק ובכבוד הדדי, אנחנו הושיבונו על הבמה את יצחק יצחק שמעוני, צחי, שהוא נאמן, גם יצחק צבעוני זה לא רע, ערב טוב צחי. ערב טוב, ערב טוב. ומסייעת לידו תמי פרי מידן. צחי גם יעזור לנו למקרה שיהיה איזה טייקו, יכול לו להיות טייקו, למרות שישנם 11 צוותים, סליחה, 7 צוותים, יכול להיות ש3 יגידו שיר אחד, ו3 שיר אחר, ואחד יחליט שהוא מחליט בעד שיר שלישי. אז מה עושים? על כן, החבר'ה הללו יושבים איתנו כאן. גבירותיי ורבותיי, הווה ונתחיל ונעבור לראשון לציון. דני לבנשטיין יושב שם. דני, ערב טוב. ערב טוב, דני. אנחנו נמצאים אי שם ברחוב וולפסון בראשון לציון. אל תגלה. לא, זה כבר עבוד. לא הרחק מכאן על מדרגות בית העם, ערכה לפני 84 שנים האורקסטרה המפורסמת של ראשון את קונצרט הבכורה שלה. האירוע לא עבר בשידור חי בטלוויזיה, אבל יודעי דבר בעיר אומרים של התזמורת אז, בהחלט היה מה למכור גם במושגים של ימינו. בעצם ימים אלו חוגגת עיר היין 100 שנים להיווסדה. למרות עובדה ביולוגית זו, היא נחשבת לאחת הערים הצעירות בישראל. 70% מתושביה הם בני 40 שנה ומטה. כאלו הם גם השופטים שלנו, שזה עתה סיימו את מלאכתם, ולהלן גזר דינם. שיר מספר אחת, ירדנה ארזי, מוזיקה נשארת, 10 נקודות. ירדנה ארזי, 10 נקודות. שיר מספר 2, יזהר כהן, אל האור, 2 נקודות. יזהר כהן, 2 נקודות. שיר מספר 3, צביקה פיק, רומנטיקה, 6 נקודות. צביקה פיק, 6 נקודות. שיר מספר 4, האחים והאחיות, רומאו ויוליה, 4 נקודות. 4 נקודות לשיר מספר 4. האחים והאחיות. שיר מספר 5, ססי קשת, להימלאיה, 12 נקודות. ראשון לציון נתנה 12 נקודות לססי קשת. שיר מספר 6, להקת קסם, בומרנג, 5 נקודות. 5 נקודות ללהקת קסם. שיר מספר 7, אבי טולדנו, הורה, 8 נקודות. 8 נקודות לאבי טולדנו. שיר מספר 8, סקסטה, כן ולאו, 0 נקודות. כל הכבוד, 0 נקודות. מותר למחוא כפיים, מה יש? לסקסטה. שיר מספר 9, יואב שמר, מנגינה לעולם, 0 נקודות. שיר מספר 9, יואב שמר, 0. שיר מספר 10, יגאל בשן, זה הרגע, 3 נקודות. יגאל בשן, 3 נקודות. שיר מספר 11, חיים צדוק, קוראים לאהבה, נקודה 1. נקודה 1, חיים צדוק. ושיר מספר 12, איזוליר בנט, מלודי, 7 נקודות. איזוליר בן, 7 נקודות. תודה רבה לך, דני לוי. רק שנייה, תודה לצוות השופטים, לרון גילעם שריכז אותם, ותודה מיוחדת לגליה סטודניק על האירוח המופתי, עד כאן ראשון. תודה רבה לך, דני לוינשטיין, תודה לכם הראשונים, ואנחנו מיד עוברים, והפעם נראה אותם, אל צוות השיפוט שבתל אביב, ואל רפי גינת. ערב טוב, רפי. ערב טוב, דני, ערב טוב לכל הצופים בבית. כאן, באולפן הטלוויזיה בתל אביב,
מיוצגת העיר הגדולה על ידי 5 אלמות חן ו6 גברים חסונים. כולם נרגשים מעט, גם משום ההכרעה שניתנה להם פתאום, ובעיקר משום שלא בכל יום נופלת הזדמנות לנירה, אודי, יעקב, סמדר וחבריהם להציץ אליכם מבעד למקלטי הטלוויזיה, ועוד בצבעים טבעיים. אז הנה, כמו שהבטחנו, צוות השיפוט כולו בצבעים טבעיים, הם עשו את מלאכתם נאמנה, והתוצאות כבר מסוכמות ומוכנות. ובכן, אלה הן תוצאות ההצבעה של שופטי תל אביב. שיר מספר 1, ירדנה ארזי, מוסיקה נשארת, 12 נקודות. 12 נקודות, ירדנה ארזי. שיר מספר 2, יזהר כהן, אל האור, 4 נקודות. 4 נקודות ליזהר כהן. צביקה פיק עם רומנטיקה, שיר מספר 3, 6 נקודות. צביקה פיק, 6 נקודות. שיר מספר 4. רגע, 12. עוד קצת. זהו? אפשר? עכשיו זה בסדר, כן. שיר מספר 4, האחים והאחיות עם רומאו ויוליה, 5 נקודות. 5 נקודות לאחים ולאחיות. שיר מספר 5, להימלאיה של ססי קשת, 7 נקודות. ססי קשת, 7 נקודות. להקת קסם עם בומרנג, שיר מספר 6, 2 נקודות. להקת קסם, 2 נקודות. אבי טולדנו עם הורה, 10 נקודות. 10 נקודות, אבי טולדנו. סקסטה, כן ולאו, לאו נקודות, 0 נקודות. ירחם השם, סקסטה, 0, בתל אביב. מנגינה. לא, העיקר ששומרים על מצב רוח. מנגינה לעולם של יואב שמר, 3 נקודות. 3 נקודות לשיר מספר 9, יואב שמר. זה הרגע מעניק ליגאל בשן, רגע אחד, זאת אומרת, נקודה אחת. זה הרבה, רגע בחיים. כן. מוטב להרוויח מאשר להפסיד. כן. מה זה היה יגאל בשן, נקודה אחת. אם דיברת על ההפסד, אז מי שהפסיד אצלנו זה שיר מספר 11, חיים צדוק, קוראים לה אהבה וקוראים לה גם 0 נקודות. מה אפשר לעשות? חיים צדוק, 0, ו... ושיר מספר 12, איזוליר בנד, מלודי, 8 נקודות. 8 נקודות, איזוליר בנד. עד כאן התוצאות, תוצאות ההצבעה של שופטי תל אביב. תודה רבה לך רפי גינת ותודה לשופטים בתל אביב, ואנחנו ממשיכים לנקודת השיפוט השלישית שלנו, והיא צפונה צפונה, קריית שמונה. חיים הכט, האם אתה אוזן? אני אוזן דמי, ערב טוב, מבית אידלשטיין בקריית שמונה. לפני שנה הייתה לנו כאן באצבע הגליל מוסיקה אחרת, הרבה פחות כינורות. ממש בחדר ממנו אנחנו משדרים מוקם בשנה שעברה אחד ממטות החירום בעיר, ואין כמובן ספק שרומיו, יוליה ורומנטיקה ערבים יותר לאוזן מאשר האורקסטרה של תותחני חדד. אבל אחרי ששמענו שירים על בומרנג והימלאיה, זו אולי ההזדמנות להזכיר לעם ישראל שאם... אם אתם מבקשים להוסיף לצלילים שבאוזן גם מוסיקה בלב, בואו לבקר בצפון של תחילת האביב. האזנתם למסגר שירות. בחלי הגליל יש שפע של מים, המפלים עדיין שוצפים, ואם תרדו מהמכונית תוכלו להתבשם מהניחוחות המשקרים של שפעת פרחי האביב. ואז אולי מישהו מכם גם יכתוב על זה שיר לתחרות של השנה הבאה. רוב חברי הצוות שלנו הם תושבי קריית שמונה, אבל יש לנו נציגים ממטולה בצפון ועד חצור הגלילית בדרום של הצפון. התוצאות. שיר מספר 1, ירדנה ארזי, מוזיקה נשארת, 10 נקודות. ירדנה ארזי, 10 נקודות. שיר מספר 2, יזהר כהן, אל האור, 4 נקודות. יזהר כהן קיבל 4 נקודות בקריית שמונה. צביקה פיק, רומנטיקה, שיר מספר 3, 5 נקודות. צביקה פיק, 5. שיר מספר 4, האחים והאחיות, רומאו ויוליה, 6 נקודות. 6 נקודות לאחים ולאחיות. שיר מספר 5, ססי קשת, להימלאיה, 7 נקודות בקריית שמונה. 7 נקודות לססי קשת. שיר מספר 6, להקת קסם עם בומרנג, נקודה 1. קסם, נקודה 1. שיר מספר 7, אבי טולדנו, הורה, 8 נקודות. 8 נקודות לאבי טולדנו. שיר מספר 8, סקסטה, כן ולאו, 3 נקודות. או, 3 נקודות, סקסטה. שיר מספר 9,
שיר מספר 9, יואב שמר, מנגינה לעולם, 2 נקודות. 2 נקודות ליואב שמר. שיר מספר 10, יגאל בשן, זה הרגע, 0 נקודות. אפשר גם כך, 0 נקודות, יגאל בשן. שיר מספר 11, חיים צדוק, קוראים לאהבה, 0 נקודות. חיים צדוק. שיר מספר 12, איזוליר, בנד, בנד, מלודי, זהו הדוס פועה שלנו, 12 נקודות. 12 נקודות, איזוליר, בנד. עד כאן מקריית שמונה, תודה לעמי סגב, מנהל הבית, תודה לצוות השופטים שלנו, ערב טוב מקריית שמונה. כן, תודה לכם קריית שמונה. בואו נעשה סיכום ביניים קצר, הלא בסך הכל שמענו 3 מקומות מן השבעה, אבל בנקודה זו לפחות ירדנה ארזי מושכת בראש עם השיר שלה ועם 32 נקודות, 27 נקודות יש לאיזוליר בנד, ויש לנו כבר איזה טייקו קטן כזה באמצע, בדרך, בין ססי לבין אבי, 26 נקודות. ברם, אנחנו הרי רק שמענו 3 נקודות שיפוט, יש לנו עוד 4, והנה הנקודה הבאה, אנחנו עולים לחיפה אל מאיר איינשטיין. ערב טוב מאולפני הרדיו בחיפה. ובכן, גם באמתחתנו, אם תסלחו לנו, תשדיר שירות קצרצר. יש מי שהעליל על חיפה שאין בה חיי לילה, ואולי בהזדמנות זו, בסמוך לשעה 11, כדאי להפריך את התווית שהודבקה על עיר הכרמל. את מעלותיה של העיר אין טעם למנות, הרי הן ידועות, ואולם אתם מוזמנים לפקוד את חיפה בשעות הלילה. לא תתאכזבו ותיווכחו שמשהו בכל זאת השתנה בחיפה. זהו, עד כאן, כמו שהבטחנו, תשדיר שירות קצרצר לחיילי הלילה של חיפה, אבל עכשיו למנה העיקרית, הניקוד. שיר מספר 1, ירדנה ארזי, מוסיקה נשארת, 7 נקודות. 7 נקודות לירדנה ארזי, מחיפה. שיר מספר 2, יזהר כהן, אל האור, 5 נקודות. יזהר כהן קיבל 5. הרומנטיקה של צביקה פיק, שיר מספר 3, זכתה ב6 נקודות. צביקה פיק, 6 נקודות. שיר מספר 4, האחים והאחיות, רומאו ויוליה, 8 נקודות. 8 נקודות, האחים והאחיות. שיר מספר 5, להימלאיה, ססי קשת, לשם רק נקודה אחת. נו, אז יש לו כבר 27 בסך הכל, ססי קשת. שיר מספר 6, להקת קסם, בומרנג, 0 נקודות. להקת קסם. והשיר שזכה למירב הנקודות בחיפה, שיר מספר 7. אורה של אבי טולדנו, 12 נקודות. אבי טולדנו קיבל את הנקודות שלו, 12. שיר מספר 8, כן ולאו, סקסטה, לאו מחיפה, 0 נקודות. לאו לסקסטה. כן. עם הרבה לאו כמובן. כמובן. שיר מספר 9, יואב שמר, מנגינה לעולם, 3 נקודות. יואב שמר, 3 נקודות. יגאל בשן, שיר מספר 10, זה הרגע, 4 נקודות. 4 נקודות ליגאל בשן. שיר מספר 11, חיים צדוק, קוראים לאהבה, 2 נקודות. 2 נקודות, חיים צדוק. 10 נקודות לשיר מספר 12, איזוליר בנד, מלודי. איזוליר בנד, 10 נקודות. כן, ואנחנו נסיים בתודה למלכה מרוז שעזרה בריכוז התוצאות בחזרה לתיאטרון ירושלים. תודה רבה לך מאיר איינשטיין, ובנקודה הזו ירדנה ארזי עדיין מושכת עם 39 נקודות, והמצב קצת יותר התבהר אחריה, מפני שיש לנו אבי טלדנו בהפרש של נקודה אחת, 38, ואיזוליר בנד, 37. זה מה שנקרא בלשון הספורטאים, מרוץ צמוד בצמרת, משהו כזה. שמענו את חיפה, לפנינו אשקלון, והיושב ראש באשקלון, כבוד היושב ראש, משה תימור. ערב טוב. כ-60,000 איש גרים באשקלון ב4 שכונות מרכזיות, באחת מהן שמשון ממוקם המתנס על שם וולטנברג, וכאן התכנסו השופטים, נציגים של ועדי השכונות מכל העיר. במתנס, אגב, פעילות תרבותית ענפה, ובצד בית ספר תהילה, תוכנית ייחודית ללומד המבוגר, בה לומדות כ-400 אמהות, וכן תוכנית אתגר, ממנה נהנות 170 משפחות, יש כאן מועדון קשישים, וכן 38 חוגי ספורט שונים. זוהי הבחירה של 11 השופטים במתנס על שם וולטנברג באשקלון. שיר מספר 1,
ירדנה ארזי, 10 נקודות. 10 נקודות לירדנה ארזי. שיר מספר 2, יזהר כהן, 5 נקודות. יזהר כהן, 5 נקודות. שיר מספר 3, צביקה פיק, 0 נקודות. אמרת 0? כן, או 10, מה הוא אמר? 0, צביקה פיק. שיר מספר 4, האחים והאחיות, 7 נקודות. 7 נקודות שולחת אשקלון לאחים ולאחיות. שיר מספר 5, ססי קשת, 6 נקודות. ססי קשת, 6 נקודות. שיר מספר 6, להקת קסם, 2 נקודות. להקת קסם, 2 נקודות. שיר מספר 7, אבי טולדנו, 12 נקודות. אבי טולדנו, דוז פואן מאשקלון. שיר מספר 8, סקסטה, 0 נקודות. סקסטה, אשקלון, כן. שיר מספר 9, יואב שמר, 4 נקודות. יואב שמר, 4 נקודות. שיר מספר 10, יגאל בשן, 3 נקודות. יגאל בשן, קיבלת 3 נקודות באשקלון. שיר מספר 11, חיים צדוק, נקודה 1. חיים צדוק, נקודה 1. שיר מספר 12, איזוליר בנד, 8 נקודות. 8 נקודות, איזוליר בנד. אני רוצה להודות לשופטים, למועצת השכונות, לאנשי המתנס ולמנהלו דני בן לולו, עד כאן מאשקלון. תודה רבה לך, מושיק תימור, והנה כולנו רואים מי מהבהב עכשיו, אבי טולדנו. הוא כבר יש לו נקודה אחת יותר מאשר לירדנה ארזי, ובהפרש לא גדול אחריהם, איזוליר בנד. אלה השלוש המובילות בצמרת. בואו נמחא להם כפיים לכולם. ושבאמת, הטוב ביותר מגיע לו שעיסה, ויש לנו עוד, יש לנו עוד לאן לפנות. ירושלים. ובירושלים, בראש הצוות, ירין כימור. ירין, ערב טוב. ערב טוב לכם מירושלים, שאינה זקוקה לתשדירי שירות. או? נציגי ירושלים כאן קרובים בחלקם לעולם הבידור. בחבר השופטים הנכבד נכללים רקדנים מלהקות ריקוד כמו להקת הצופים, וחובבי נגינה וזמר בשעות הפנאי שלהם בינתיים. אך גם מקומם של אנשים מן היישוב, תלמידי תיכון, פקידים ועובדי חינוך, אינו נפקד בצוות המגוון, ואם תרצו, יש לנו גם אוסף קקטוסים. הנה אם כן פסיקתו של הצוות הדוקרני שלנו כאן בירושלים. שיר מספר 1, ירדנה ארזי, מוסיקה נשארת, 6 נקודות. 6 נקודות. 6 נקודות, ירדנה ארזי. שיר מספר 2, יזהר כהן, אל האור, 4 נקודות. יזהר כהן, 4. שיר מספר 3, צביקה פיק, רומנטיקה, 7 נקודות. 7 נקודות לצביקה פיק. שיר מספר 4, האחים והאחיות, רומאו ויוליה, 3 נקודות. האחים והאחיות, 3 נקודות. שיר מספר 5, ססי קשת, להימלאיה, 10 נקודות. 10 נקודות, ססי קשת. שיר מספר 6, להקת קסם, בומרנג, נקודה 1. נקודה 1 לקסם. שיר מספר 7, אבי טולדנו, הורה, 12 נקודות. אבי טולדנו, הורה. שיר מספר 8, סקסטה, כן ולאו, לאו, 0 נקודות. סקסטה, לאו. בבקשה. שיר מספר 9, יואב שמר, מנגינה לעולם, 2 נקודות. 2 נקודות ליואב שמר מירושלים. שיר מספר 10, יגאל בשן, זה הרגע, 0 נקודות. יגאל בשן, לאו. שיר מספר 11, חיים צדוק, קוראים לה אהבה, האהבה קיבלה 5 נקודות. 5 נקודות, חיים צדוק. שיר מספר 12, איזוליר בנד, מלודי, 8 נקודות. 8 נקודות לאיזוליר בנד. כן, תודה רבה, ירין. כל טוב לך. שתאריך ימים ולילות. נו, אנחנו רואים עכשיו איפה מהבהב האור, והפעם כבר מתחילים להיווצר הפרשים. אבי טולדנו, 62 נקודות. ירדן, למה לא? ירדנה ארזי, 55 נקודות. גם לה מגיעה מחיאת כף אחת או שתיים.
ואיזוליר בנד עם 53 נקודות. אני הייתי גם מוחק כף לכל השאר, אבל נשאיר את זה לסוף. לא, לא, נעשה קומפלט בסוף. מה זה היה? זה היה ירושלים. נו, לא נותר לנו אלא לראות, והפעם הקיבוצניקים הם שיחריעו את הכף. אשדות יעקב, בני אורי. ערב טוב, בני. מקיבוץ אשדות יעקב איחוד. אנו נמצאים דרומית לכנרת בעמק הירדן, קצת הרחק מהמולת העיר. קצת קשה להתרגל לשקט ולשלווה העופפים אותנו כאן בקיבוץ. על חיי הלילה באשדות יעקב איחוד לא נספר כעת, אבל החברים בקיבוץ מזמינים אתכם לבוא ולשיר עמם בעמק ביום ובלילה כאוות נפשכם, ותזכו גם בארוחה כפי שזכינו גם אנו. אנו כבר אנשי הצוות פה יודעים מי נוסע לבריטניה. אנשי הצוות שלנו, כלומר השופטים, באו ממטי הבננות והאבוקדו, משדות הכותנה, מהכרם ומהלול, וגם הפרות ויתרו לשעה קלה על הרפתן, הכל כדי לקיים את ההצבעה של 12 השירים. ובכן, אלה תוצאות ההצבעה באשדות יעקב איחוד. שיר מספר 1, ירדנה ארזי, מוסיקה נשארת, 12 נקודות. זה מעניין. 12 נקודות לירדנה ארזי. 67. שיר מספר 2, מזהר כהן, יגאל האור, 7 נקודות. בני, עוד פעם, לא שמענו, יש כאן התרגשות. שיר מספר 2, יזהר כהן, אל האור, 7 נקודות. 7 נקודות ליזהר כהן. שיר מספר 3, צביקה פיק, רומנטיקה, 6 נקודות. 6 נקודות לצביקה פיק. שיר מספר 4, האחים והאחיות, רומאו ויוליה, 5 נקודות. 5 נקודות, האחים והאחיות. שיר מספר 5, ססי קשת, להימלאיה, 3 נקודות. ססי קשת, 3. שיר מספר 6, להקת קסם, בומרנג, 0 נקודות. להקת קסם, כל הכבוד. שיר מספר 7, אבי טולדנו, הורה, 10 נקודות. 10 נקודות. כן, אבי טולדנו, 10 נקודות, יש לו עכשיו, הוא את הנקודות שלו כבר קיבל. אבל הבה נשמע את כל הניקוד. בבקשה, בני. כן, שיר מספר 8, סקסטה, כן ולאו, נקודה אחת. סקסטה, נקודה. שיר מספר 9, יואב שמר, מנגינה לעולם, 0 נקודות. יואב שמר, לאו. שיר מספר 10, יגאל בשן, זה הרגע, 2 נקודות. 2 נקודות ליגאל בשן. שיר מספר 11, חיים צדוק, קוראים לאהבה, 4 נקודות. 4 נקודות לחיים צדוק. והשיר האחרון, איזוליר בנד, מלודי, 8 נקודות. 8 נקודות לאיזוליר בנד. נודה עוד לרלי חטבה ואריק, חברי קיבוץ אשדות יעקב איחוד, שטרחו מעל ומעבר להנעים את שעותינו כאן. לילה טוב לכם, מאשדות יעקב איחוד. לילה טוב אף לכם, אשדות יעקב ניקים. הנה, גבירותיי ורבותיי, איננו הרואות מי השיר שזכה להישלח מאיתנו ולייצג אותנו באירוויזיון, אבי טולדנו, הורה! ואני מבקש מאבי טולדנו והלהקה לעלות לבימה. את הפסנתר אנחנו דוחפים מן הבימה, ואת אבי עם הבנות אנחנו מכניסים, או היו שם גם בנים אולי. הוא מתבייש, אתם חושבים? ככה הוא ייצג אותנו? או. אנחנו, גבירותיי ורבותיי, נעשה טקס קטן, ואני מתכבד להזמין אל הבימה את מי שייצגו את ישראל בתחרות האירוויזיון הקודמת, להקת הכל עובר חביבי. בבקשה. והם יגישו לזוכי השנה הזו פרחים. הפרחים הללו הם רק סמל לזכייה הגדולה שהיא הנסיעה, הייצוג, ו... ההצלחה הגדולה בהרוגייט, בריטניה,
וזה יהיה בעוד כשלושה שבועות. אולי שנייה אחת, תראו, חברים, אתה תעמוד איתי, לא, בוא שנייה, בוא. לא, אני לא אתן לך שום פרס. אתם תלכו להתכונן כשרוצים לשמוע עוד פעם את השיר. תלכו. אותך אני רק צריך דבר אחד. לא מאופר, עזוב. בחיית דינק. מה? מה זה פה? לא מאופר. לא מאופר, אבל יפה. בואו תעזור. תפסתי אותו. אני רוצה כל... שלומי, הגברת, כל מה שאני רוצה הוא, החבר'ה הללו יוצאים עכשיו לאנגליה, תנו להם עצה. אתם כבר הייתם שם. בואו למטבח עכשיו, תקבלו עצה טובה. אני מציע שכל מי שייסע ירגיש בבית, בכל מקום שהוא הולך, ואם הוא הולך, אלה אני רואה, באמת ירגישו בבית עם הסנדלים, אני חושב שהם ירגישו טוב. אוקיי. בהצלחה, חבר'ה. זה היה יופי. תודה רבה. גבירותיי ורבותיי, זה מה שייצג אותנו באירוויזיון. הורה, אבי טולדנו והלהקה. אבי טולדנו ולהקת הורה, עם כל ההורה, זוכי תחרות הקדם אירוויזיון בישראל. חברים, אתם נוסעים עכשיו לאנגליה, לא בסנדלים, לקחת מגפיים, סוודר, קר שם. שתצליחו. כל הכבוד. התחרות, גבירותיי ורבותיי, הסתיימה. תודה לצוותי השיפוט באשר הם. תודה לכם, קהל נכבד. וערב טוב מירושלים. לילה טוב לכם.
נמצא שם פרדס.